אחרי שפרסתי את הסינתטי, עדיין נשאר לי כפל קטן. רואים אותו כאן בתמונה, והוא לא נראה יפה. אני רוצה שהדשא שלי יהיה מראה אחיד, דשא טבעי. אז מה אני עושה? אני לוקח 2-3 מטרים, ופשוט תוקע באלכסון את המסמר בצורה הזאת. אוקיי? עכשיו, אני לוקח ופשוט מושך אליי, במקביל לכפל שהיה שם. תראו לאט לאט איך הכפל נעלם, והדשא מקבל את הצורה שלו, של הקרקע. אני לוקח עוד מסמר, 10 סנטי לידו, בכפל, תוקע אותו, עושה את אותה פעולה, ומתחיל ליישר. הדשא מקבל את הצורה שלו. בלי כפלים, דשא אחיד, יפה, מראה טבעי. תמשיכו לעקוב.